בכבוד גדול. הזכיר לי סיפור שהיה עם החופץ חיים. הוא פעם היה צריך להיות בפטרבורג, בזמן של הצאר, שפטרבורג הייתה אווירה, לפני ששינו את השם לדניאל. אז חופץ בפטרבורג יש תרבנות או משהו. הוא מבקש מהתלמיד שלו שזה יהיה בשקט, שהוא נמצא באחסן, שלא ידעו. ככה היה, הוא בא בשקט לידים. אחריו, נגיד שהחופץ חיים נמצא בעיר, היה רב זלקה פרסיץ קראו לו. מהשירים של פטרבורג. בא בטענה לחופץ חיים, רבי, רצו לעשות כלום בדלתור, היו עושים קבלת פנים, היו עושים שער או איזה כינוס, היו עושים, רוצים לחפש את הטור, למה רבי בא ככה? חופץ חיים היה אומר, כל דבר היה מסביר כחיים משנים. הוא היה אומר לו, רב זלקה, אתם אוכלים בשבת כיגו? כל יהודים, מי לא אוכל כיגו בשבת? אמרו פה קודם ספרדים, אני לא יודע, אבל גם כן בטח יש מכבדים באיזה מאכל את השבת, כן? ודאי, מי לא אוכל אחר. אז הוא שאלה, כן, לא חשוב על המקבילה, לכל אחד יש את הדבר שלו, צ'ונט, יש כאלה שלא אוכל, צ'ונט, לא חשוב, כל אחד המקבילה שלו. אז עכשיו, אם תרצה באמצע השבוע, ביום רביעי בשבוע, תגיד לה, לא אם יש לך על הגדרת, אתה רוצה כיגו, מה היא תגיד לך? זה בשבת, באמצע שבוע, זה משהו עושים צהריים, אתה יודע, פעם גדים, פעם עושה, כאילו זה מאכל של שבת. כבוד זה מאכל של עולם הבא, שם מקבלים את הכבוד. אני לא רוצה לאכול, אמר, אל תעשו לי כבוד פה, אני לא רוצה לאכול באמצע שבוע. המשל היום הוא קצת בעייתי, כי אני לא יודע איך זה לוס אנג'לס, אבל בירושלים יש כל השבוע, יש חנויות, היום נהיה כזה של אוכל, אז יש כיגו ביום רביעי, ולא שאני מגיד, תרצה או לא תרצה, יש כיגו ויש צ'ונט, יש את הכל לאכול. אבל הרעיון הוא רעיון נכון. כבוד לא שייך לפה, כבוד זה בעולם הבא. אני כן מקבל, מה לך מקבל, מתייחס לכבוד שמכבדים אותי, לא אותי מכבדים. מכבדים מאות אנשים, הקהילה כבר מתקרב לפה ובאמריקה ובארץ ישראל, מתקרב לאלף, אלף בגלוי, והמון מהם הם עוד מה שנקרא סמויים. סלט מיוריטי, אני אומר את זה טוב. כן, מצוין. יש עוד הרבה אחרים.